אני רוצה לספר לכם שאתמול שלחתי מייל לאלפי אנשים כדי להזמין אותם להפגנה הזו, ואנשים כתבו לי שהם חוששים לצאת מהבית. אנשים חוששים, וזה בגלל שיש לנו ראש ממשלה שאין לו דרך, אין לו חזון, שום מחשבה על העתיד. ראש ממשלה שהדבר היחיד שהוא יודע לעשות זה לברוח מאחריות. ביבי הביתה! ביבי הביתה! ביבי הביתה! ביבי הביתה! ביבי הביתה! ואני רוצה לומר לאחי היהודים, הצעירים שביניכם בעיקר, אל תלכו אל מעשי הנקמה, ואל תלכו לקחת את החוק בידיים. הנקמה היא חומר הבערה החזק ביותר כדי להנציח את טבעת הדמים הזאת. שום סוג של נקמה לא מביא נחמה. הימין שבשלטון לא יביא שום ביטחון. הימין שבשלטון לא יביא שום ביטחון. ולך תשב עם הבן אדם, עם אבו מאזן, וכאשר אתה אומר ללא תנאים מוקדמים, ברור לגמרי שאתה מנסה לחרטט אותו. כי כאשר אתה תדבר איתו ללא תנאים מוקדמים, באופק ייבנו עוד דירות. ויש צורך בדירות, אבל לא במקום שאתם בונים אותה. תפסיק את הבנייה לאלתר. תעשה פריזון בכל השטחים הכבושים. צריך אלטרנטיבה. וזה שם המשחק. ואני פונה לחבריי, באמת חבריי, מהמחנה הציוני. צריך אלטרנטיבה ולא לעקוף מימין. צריך אלטרנטיבה. אדוני ראש המחנה הציוני, סגר זאת לא אלטרנטיבה. אנחנו מאמינים שאנחנו ערבים ויהודים, יהודים וערבים, יכולים לחיות כאן בשלום. אנחנו מאמינים, חברים. אנחנו כאן הערב לזעוק מול בית ראש הממשלה שאנחנו לקראת אינתיפאדה שלישית. אינתיפאדה שמנוהלת ומונעת על ידי ילדים. כן, ילדים. זהו הדור הצעיר של הכיבוש. נערות ונערים שנולדו במדיניות השקרית של ניהול הסכסוך. הם גדלו על הכיפאון המדיני, ללא עבר, הווה, עתיד. אין ואין ואין. מעולם לא היה ולעולם לא יהיה פתרון כוחני לסכסוך פוליטי. זה לא חשוב כמה אקדחים ניסה ברחובות, וזה לא חשוב כמה ניטרולים אנחנו נצלם בסלולרים שלנו. וזה לא חשוב כמה הרשאות פתיחה באש אנחנו נקל, וזה לא חשוב כמה בתים נהרוס, ולא חשוב כמה מעצרים ללא משפט נבצע. יש פתרון. שולחן המשא ומתן עומד יתום כבר שנים, בלי יוזמה מדינית, בלי חזון, בלי עתיד, ובעיקר ללא פתרון אמיתי. ללא פתרון שיאפשר לנו, בישראל ובפלסטין, לחיות בשלום ובשכנות טובה. ביבי, נמאסת! לך הביתה! ביבי, נמאסת! לך!